15, זאת אומרת 15 דקות. בלי חימומים, בלי הרבה דיבורים, אנחנו עושים 15 דקות של ידיים, גב, כל מה שקשור לפלג גוף עליון. זהו, יהיה מגניב. קחו מים, קחו אוויר ובואו למזרון. אז אנחנו מתחילים על המזרון, על הברכיים. מי שזה לא נעים לו לשבת על הברכיים, יכול תמיד לשבת בישיבה מזרחית, או אפילו עם איזה הגבעה קטנה מתחת לטוסיק. אוקיי, אנחנו פותחים את הידיים לצדדים ל-180 מעלות, פרוסים את החזה שלנו, שואפים מלא אוויר, מרימים את עצם בית החזה, לוקחים את הידיים מעלה לשאיפה, ובהוצאת האוויר מורידים את הידיים ושוב שאיפה, up, extend, ולהוציא אוויר down. עוד פעם אחת, שאיפה, נשאר מהידיים למעלה, נסובב את כפות הידיים קדימה, אוקיי, הגדלים נפגשים, מתנשקות, לא רואים פה, ומפה המרפקים שלי יורדים מטה, וחזרת מעלה, ושתיים, and up, שלוש, אז לתת חימום כזה לכל הגב, ארבע, חמש, אפ, ושש, שבע. תדעו שהכתפיים שלכם מגולגלות אחורה ולמטה, שמונה, תשע, בפעם הבאה, עשר, אני שולחת את הידיים שלי החוצה ופנימה. שתיים, כאילו מרפקים רוצים להיפגש מאחורי הגב, ארבע, and down, חמש, שש, אין. שבע, כל פעם אני מגלגלת את הכתפיים עוד טיפה לאחור, עוד טיפה מורידה שכמות, תשע, להישאר מהידיים החוצה, לסובב את כפות הידיים מטה. עכשיו אני עושה מעין גל, אני נותנת לאצבעות להוביל דאון, והפוך, ודאון, והפוך. כאילו אני מכניסה את הידיים לתוך איזה מחילה כזאת, ולפתוח. שלוש, תנו לכתפיים להסתובב וגם למרפקים. כל היד מגיבה על תנועה. חמש, ואפ. שש, את, שבע, שמונה, עוד שניים, תשע, עשר, לסגור אגרופים בידיים, ובואו נתחיל מעגלים. וואן, שתיים, שלוש, ארבע, כמובן שהדגש הוא אחורה ולמטה, כל הזמן הרעיון הוא לגלגל את כתפיים, אחורה ולמטה, אחורה ולמטה, שמונה, תשע, עשר, צד שני, and one, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, לשמור את הידיים ארוכות, לפתוח את הידיים, לעשות ככה 90 מעלות בידיים, כמו זה דחליל, ולסגור מרפקים, אחד אל השני, אין, ולפתוח, שתיים, ולפתוח, שלוש, ארבע, חמש, לסוף את הבטן, שש, להרגיש כאילו אנחנו מרחיבים בין השכמות, כאילו המרפקים כל פעם רוצים להיפגש בנקודה יותר רחוקה קדימה, תשע, עשר, לסגור את המרפקים, עכשיו אנחנו מוסיפים, המרפקים עולים, יורדים, נפתחים, שתיים, ושלוש, up, down, open, up, חמש, ושש, up, שבע, מתחילים להרגיש את הכתפיים, שמונה, עוד שניים, תשע, עוד אחד, עשר, לסגור את המרפקים, לשלב את האצבעות, להרים את המרפקים למעלה, ועשו להביא אותם מאחורי הראש, אוקיי? אנחנו הולכים chop the tree, לחתום את העץ, הידיים מתיישרות, למעלה, לקמר את הגב, ולאחור, ושתיים, and up, שלוש, ארבע, נתוח את קו החזייה לאחור, חמש, ושש, הלב עולה למעלה ושוקע אל הגב, שמונה, תשע, עוד אחד, עשר, עכשיו נשאר לאחור ורק הידיים, וואן, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, מרפקים כמה שיותר סגורים אל הראש, תשע, בואו ניקח עוד עשר מזה, וואן, זוקפי הגב עובדים יפה, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, ידיים תשארנה ישרות, נפתח את הידיים לפריד ביניהם, אוקיי? ואני הולכת לעשות מעגלים, אז אני הולכת לפתוח יד ימין לאחור, יד שמאל קדימה, ולסגור מצד שני, וואן, שתיים, שלוש, מי שצריך קואורדינציה, נזכר בכיתה ד', חמש, אז יד ימין אחורה, שמאל קדימה, נפגשים באמצע, וסוגרים מעגל, שבע, שמונה, תשע, צעד שני, אני מתחילה, יד שמאל אחורה ימין קדימה, ולסגור, שתיים, שלוש, לא נורא מתבלבלים, חמש,
שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, מעולה. בואו ניקח מעגלים גדולים של הידיים. שתיים, שלוש, תנועה קטנה אבל לא פשוטה. ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. שימו לב, אני מסובבת את כף היד, הזרטות שלי פונות מעלה. עשר, והפוך, נצרף את הגב. הידיים עולות למעלה, ואני מקמרת. You dive, up, and dive. שלוש, ארבע, לצלול לבריכה. חמש, לעבוד מכל הגב. שש, שבע, and curl. להכניס גם זנב. שמונה, תשע, עוד אחד, עשר, ולהביא את הידיים קדימה לעמידת שש. מעולה. כל הכבוד, ידיים פתוחות בעמידת שש, בטן אסופה פנימה, פלקס בכפות הרגליים. אני מתחילה למתוח את הגב לאחור. אוקיי, ירדתי עם בתי השכם שלי לרצפה, אני מביאה את הידיים קדימה, בגב ישר, אוקיי? מכופפת מרפקים, סנטר קדימה, דוחפת לאחור והולכת חזרה, יש בעל אלה עקבים. שוב, עולים למעלה, דאם, אופ, אנד, ושש. And back. וארבע, סנטר בקדימה, מרפקים צמודים לגוף. וחמש, in. Push. And back. ושש, down. And back. ושבע, up. Good. ושמונה, up. עוד שניים, ותשע, down. And back, אחרון עשר, down, up, and back. בואו נשאר עם הידיים, כתפיים, מעט כפות הידיים, בטן אסופה פנימה. אני מחליקה את יד ימין קדימה, מרפק שמאל יורד למטה, מרפק יורד אחורה. לא הצידה, כמה שיותר בקו כף היד, אוקיי? ואני מורידה את יד ימין שלי. מנסה לפתוח את השכמה הימנית, להאריך אותה, לפתוח. עכשיו תנסו להישאר עם יד ימין שמה, עם יד שמאל איפשהי, ולנתק את רגל שמאל לאחור. אוקיי, אז אני שולחת כמו איזה חיה, מתארכת קדימה, פותחת יד כנגד רגל, אלכסון ארוך, אוקיי? אז יש לי פה מתיחה בשכמה, אם אתם למעלה אין מתיחה, אתם צריכים לשקוע כמה שיותר למטה, אין מתיחה של הכתף, ובמקום הזה אני אקחת פלקס ברגל שמאל, טיפה יד שמאל מוסיפה בזמן שהיד ימין נמתחת, לא לבזבז זמן, רגל שמאל יורדת ועולה. שתיים, שלוש, ארבע, חמש. אז כל הגוף עובד כי יש לי את המרכז שמייצב אותי, יד ימין שמחזיקה בקושי, כי הכתף מחזיקה, מרפק שמאל והאמה, הכתף השמאלית שמחזיקים אותי לא לקרוס. עוד חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחד. לנתק את הרגל, פוינט בכף הרגל, ליישר את מרפק שמאל, לצרף את יד ימין, אוקיי? בטן אסופה פנימה, מרפק שמאל, סליחה, ישר, כן, נעול, ויד ימין מתארכת קדימה, אוקיי? אז יד ימין לרגל, בטן אסופה פנימה, להחזיק פה עשר, תשע, שמונה, שבע, שש, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, יד ימין בא מאחורי הגב, אוקיי? ומפה אני מנסה, זה נקרא לי קרוס, אבל זה לא קריסה, אם אתם רואים. אני שוקעת אל הכתף ודוחפת. ושתיים, זה לא מהמרפק, המרפק שלי ישר לחלוטין, זה רק מהשכמה. ארבע, and up. חמש, שש, פוש, שבע, שמונה, תרגיל מעולה לבעיות צוואר, בינתיים תפסיק ימין עובד תשע. עשר, ליישר, פעם נוספת, יד חוזרת חזרה, לא לאבד כוח, רגע עוד קצת. יד ימין נפתחת ל-90 מעלות, ברך שמאל מתכופפת ל-90 מעלות, וחזרה. ושתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, עוד שניים, תשע, עשר, להחזיר את היד, להוריד אותה, להחזיר את הברך ולרדת רגע לתנוחת מנוחה. נשימה עמוקה אחת ואנחנו עולים מיד לצד השני. עולים למעלה בגב הגוף, מיישרים את בית החזה, שולחים את יד שמאל קדימה,
ואת מרפק ימי לכפוף. אז למתוח את השכמה, רק להרגיש את השקיעה הזאת אל השכמה השמאלית. עוד בהמשך לעמוד השדרה. חמש אצבעות חזקות ברצפה, מחזיקות את הרצפה, ורגל ימי מתנתקת. ארוכה, בהמשך, מרפק שמאל, לא נוגע ברצפה. תנסו לשמוע את הסדר, או לקרוס יותר מדי לצד אחד, לא לצד השני. לצמוח מעט ולהתארך עוד טיפה עם יד שמאל. מי שרוצה טיפה להקשות, מרים גם את שורש כף היד, אוקיי? פלקס ברגל ימי, and we go down, and up. שתיים, שלוש, ארבע, לאסוף את הבטן אל הגב. חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, להישאר עם הרגל ארוכה, פוינט בכף הרגל, להניח את שורש כף היד, מי שניתק אותו, אוקיי? להאריך עוד טיפה, ואז ליישר את מרפק ימי, לצרף את יד שמאל, שתי ידיים ארוכות, אוקיי? בטן אסופה פנימה, אני מנתקת פעם נוספת את יד שמאל, פעם בעמידת שש, ומחזיקה פה עשר, תשע, שמונה, שבע, עורף בהמשך לעבוד השדרה משוחרר לחלוטין, שש, חמש, ארבע, שלוש, שתיים. אני לוקחת את יד שמאל לאחור, בטן אסופה פנימה, ואני שוקעת אל הכתף, שכמה ימנית, down and push, שתיים, שלוש, push, ארבע, חמש, push, שש, ורק בתוך הכתף, שמונה, תשע, עשר, מעולה. להחזיר חזרה את היד קדימה. לקחת אוויר. מכופפת את ברך ימין. מעריכה את יד שמאל הצידה. וחזרה. ושתיים. וחזרה. שלוש. And reach. וארבע. חמש. And out. ושש. ברך נשארת גבוה. שבע. שמונה. Two more. תשע. עשר, להחזיר את היד, להוריד אותה, להחזיר את הברך, תוסיק אל העקבים רגע לשתי נשימות נוספות. שאיפה ונשיפה. מעולה. אנחנו באים להיות על המרפקים, מרפקים ברוחב אגן, ברוחב כתפיים, ברוחב אגן, גם ברוחב אגן, ברוחב כתפיים, אצבעות כפות הידיים שלובות, אוקיי? ואנחנו לוקחים את המשקל שלנו אחור, פלקס בכפות הרגליים למתוח, ולבוא קדימה. ושתיים, התנועה קטנה, אני רק מחממת עוד טיפה את זקפי הגב, את חגורת הכתפיים, עוד פעמיים, קדימה ואחורה להרגיש את התנועה, ובואו נמקם את הכתפיים שלנו מעל מרפיקים, ליישר את רגל ימין לאחור בפלקס, לצרף את רגל שמאל. עכשיו מי שזה מספיק לו, זה מחזק מאוד את הכתפיים, רק להחזיק פה, אוקיי? רק שימו לב שאתם לא קורסים כמו קודם, אלא להפך דוחפים כמו קודם. ומפה עכשיו אני מעבירה את המשקל שלי אחורה, האגן יעלה למעלה, אוקיי? ולבוא קדימה. ושתיים, וקדימה. שלוש, אז אני מותחת את הגב. ארבע, and back. הבטן מתקרבת אל הרגליים. חמש, שביץ בישבן, ושש. שימו לב אם המרפקים שלכם בורחים החוצה, להחזיר אותם לרוחב כתפיים. שמונה, עוד שניים, תשע, עוד אחד, עשר, להישאר עם המשקל לאחור, אם אפשר לתת עם הרגליים עוד טיפה אליכם, אוקיי? בטן אסופה פנימה, ורק להחזיק פה עשר, תשע, שמונה, שבע, שש, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, ולהוריד ברכיים, מעולה, למתוח פעם נוספת. תוסיקי אל העקבים, ברכיים פתוחות, ידיים ארוכות. בואו ניקח את הידיים אחורה, ניקח ונמתח אותם. אז קודקוד הראש שלי יורד אל המזרון, אצבעות כפות הידיים שלובות, ואני מותחת רגע את הכתפיים, מרימה את האגן לעקבים, נותנת לידיים לרד פעטה, ולעמוד לאט לאט בגב עגול, חוליה אחרי חוליה. מעלה, וואו, חם היום. אוקיי. עוד דבר אחד אחרון, אני לוקחת את הידיים שלי מאחורי הגב, אני באה לישיבה. אוקיי, כפות הידיים שלי מסובבות פנימה, כתפיים כאמור תמיד
מגולגלות אחורה ולמטה, כפות הרגליים מגבילות ברוחב הגן. אני עולה עם האגן שלי למעלה לטייבלטופ, שולחת את הברכיים קדימה, מתיחה מעולה לחגורת כתפיים, אוקיי? ואני מנסה לקחת את הטוסיק בין הידיים. עכשיו, נכון שזה תמיד מקשה, כן? יש לי את התחושה שהטוסיק לא עובר וכולי, אז גם אני מניחה את הישבן שלי, אני כל הזמן מנסה לדחוף למעלה. מבחינתי עדיף לי שתנסו להכניס את האגן ותעצרו במקום שעוד שנייה הוא יורד למטה ותעלו למעלה, אוקיי? ככה נחזק מאוד את היד האחורית. מי שיכול, מעביר את הטוסיק בין הידיים, מחזיק אותו באוויר, אבל כרגע לא חובה. הרעיון הוא להשחות את הסיבולת, אוקיי? לנסות להחזיק כמה שיותר למעלה. אז גם אם אתם יורדים חצי דרך הדברים, עוד שנייה הטוסיק שלי קורס, לדחוף חזרה למעלה. ובואו נעשה את זה עוד 3 פעמים. אין, אנד אופ. ועוד פעם, אין, אנד אופ. ועוד אחד, אין, אנד אופ. ולהוריד טוסיק מטה, מצוין. לשלב ידיים, לגלגל כתפיים אחורה ולמטה. לקחת את הידיים, לשלב אותם, לשחרר שורשי כפות ידיים. ולצד השני. אנחנו מותחים את כפות הידיים גם בצורה הזאת, גם לוקחים קצת את הידיים ופותחים את שורש כף היד וגם ניקח את האגודל, נחזיק אותה, ננסה להצמיד את האגודל כמה שיותר לתוך האמה, אוקיי? אז כף יד פונה קדימה, למתוח אגודל אל האמה, למתוח ידיים פתוחות לצדדים, עולות למעלה שאיפה, לצמוח מעלה ובהוצאת האוויר הידיים יורדות דרך קו האמצע, עוברות את אמצע המצח, את הפה והגרון, נחות רגע על הלב, עורף משוחרר, תביטו רגע ימינה ושמאלה, תמצאו את המרכז שלכם, תתחברו אל הנשימה, אל הלב שדופק אולי בקצב קצת יותר מהיר, ולפחות פעם ביום לעצור לרגע אחד, לקחתם לעצמכם רבע שעה שזה המון, אז רק רגע אחד, לקחת, לעצור, לנשום רגע, להתחבר לנשימה ולהקשיב ללב. איזה כיף. תודה רבה שהייתם איתי. תודה לכם שפיניתם לעצמכם רבע שעה. תודו לעצמכם, כל הכבוד לכם. אנחנו נתראה באימון הבא.